טוב, אז סגרנו הכל. כולם צלם, חליפה, סמלה, חתן, וגם הקייטרינג סגור. ברור. אבל תפריט עוד לא בחרנו. תגידו, אני יכולה להצטרף לתימות שלכם? בטח. מכיר. נעים מאוד, גלי. גל. גלה. גלה? גלי. גל. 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 גלה. גלי. מזל טוב קודם כל. תודה רבה. מתי אתם מתחתנים? 10-10-10. 10-10-10. כן. אז איך בונים תפריט לחתונה? במילה אחת, שיהיה תפריט מאוזן. שכל אורח שבא לחתונה, יהיה לו מה לאכול. ואפשר לרצות את כולם? אנחנו משתדלים לעשות את זה. לא לראות גבוה מדי, שלא יהיה אוכל מאוד מתוחכם, מאידך שגם לא יהיה אוכל מאוד פשוט. אנחנו מדברים כרגע על קבלת פנים, אז שיהיה איזה אייטם 2 של דגים, שיהיה משהו של בשר. יש לנו את הסביצ'ה של הדג שמוגש במגש עם פרח כזה טרנדי. אני אשמח אם יהיה הרבה כאלה סושים. את כן, ברור. אני ממש רוצה סושי. הגענו למנה העיקרית שזה בשר. יש לנו פה מה שנקרא מיקס גריל בזעיר אנפין, שיש פה את האסדו, שהוא בשר שומני. יש רוסביף של אנטריקוט ויש פה בשר טלה. יש משהו שאנחנו צריכים לבדוק או לדעת על בשר, או מספיק שטעים לנו? שיהיה טעים, שיהיה רך. אנחנו תמיד נמדדים איך הסטייקים. אם הסטייקים קשים, אז הלך עליו. המנה של הדג, לקחתי אותה לכיוון מאוד ים תיכוני. יש פה חציל שהוא עטוף בשערות של קדאיף. וואו. נכון טעים? כן. נתקלת גם בבקשות מוזרות? לפעמים יש את האמא שבאה עם איזה מתכון. יש לי רוטב מדהים ליקיטורי של עוף. יש מתכונים שאני מאמץ ולוקח אותם איתי. באמת? ודאי, כבר היו אלו מתכונים שאהבתי מאוד. בשאיפה שגם תהיה אפטר פארטי. איזה פתרון קולינרי יש לה? אפשר ללכת על סיר של שווארמה שמסתובב, אפשר ללכת על בורקס טורקי עם ביצה קשה, על עמדת סביח, המבורגרים קטנים. שוקו ולחמניה. שוקו ולחמניה לא. אז הגענו לקינוחים. גם פה חשוב האיזון תמיד שיהיה דברים שהם לא יותר מדי מתוקים לאנשים המבוגרים, או סורבטים למיניהם. אבטיחים מלונים תמיד יש. אני מפוצצת.